טוב, אנחנו מתחילות את הפאנל על פגיעות מיניות, מבטים שונים, באמת כמה נקודות מבט. זה יפה שאני צריכה להרים את הרמקול, זה בדרך כלל להוריד מיקרופון. מבטים שונים על פגיעות מיניות. תודה. וקודם כל זה גם נחמד לראות פה אנשים שאני מכירה רק מהזום, אז עכשיו גיליתי את הגובה שלהם, איך הם נראים בלייב, אז זה בכלל נחמד. אז שמי דוקטור רותי לבנשטיין נזר מהמכללה למינהל, ואני מנחה את הפאנל הזה, ואנחנו, מאחר שאנחנו בלחץ של זמנים, אז אנחנו נתחיל בהתחלה. כרמית, דוקטור כרמית קלר חלמי, שאני נורא בלחץ עם השם משפחה, אז כרמית, נציג אותה ואז נציג את הנושא של ההרצאה שלה. היא ראשת תחום מחקר באיגוד מרכזי הסיוע לנפגעות ונפגעי תקיפה מינית. היא מרצה במחלקה לקרימינולוגיה ובתוכנית לניהול ויישוב סכסוכים באוניברסיטת בר אילן. ואת הדוקטורט שלה היא כתבה על תהליכי צדק מאחה במקרים של פגיעה מינית במשפחה. ושותפה, ורק לפני שבוע, חברה, ורק לפני שבוע, היא ובתמי שיושבות פה ארגנו כנס מרתק. מה? ביחד עם פרופסור אורי עיניים, נכון, סליחה, שהציגו אותי כל כך נפלא בהתחלה, על 20 שנה לחוק זכויות נפגעי עבירה, אז אנחנו פה בכדור שלג מתגלגל כך, מה? מהמשפחה, בדיוק. וכרמית תדבר על נושא, מעבר לנושא הרלוונטי, האקטואלי והקשה של פגיעה מינית, תדבר גם על הנושא הרלוונטי והאקטואלי של מגפת הקורונה והחיבור ביניהם. ההשלכות של מגפת הקורונה על התמודדות של נפגעות תקיפה מינית ועבודת מרכזי הסיוע לנפגעי ונפגעות תקיפה מינית, וזה מחקר שעשה עם דוקטור קרן גואטה, שיושבת פה בשורה הראשונה, שמוכרת לכולנו. אני חושבת שגם אותך הייתי צריכה להציג ולא עשיתי, אז את קרן אני אציג בטח לא הכי טוב, כי לא כתבתי, אבל קרן שהקימה יחד עם הרעיון של האגודה לויקטימולוגיה, יחד עם דנה וקרן, והביאה כמה שותפות ושותפים, וביחד כל הכנס הזה הוא ברוח שלהן. מרצה באוניברסיטת בר אילן, מחלקה לקרימינולוגיה, וכרמית מציגה את המחקר המשותף שלהם. טוב, אז אני ממש מחכה ליום שאני אוכל לעמוד ולספר על המחקר הזה, והקורונה תהיה משהו שהיה מאחורינו פעם. ולא יהיה לי את התכשיט הזה על היד, ואני לא אוריד ואשים אותו, ואשמע בבוקר בחדשות שהיום יהיו הנחיות חדשות לגבי הקורונה. ובכל זאת, אנחנו עדיין תחת העננה הזאת והתקופה הזאת, ולכן המחקר הזה עדיין רלוונטי. אני רוצה רגע, לא, אני עוד לא רוצה רגע, תכף אני אתחיל, אבל המחקר הזה בעצם נעשה בעבר, ואנחנו נצטרך קצת לחזור אחורה ולזכור מה היה. רק כדי לקבל רק הכללי, אז איגוד מרכזי הסיוע הוא ארגון הגג של 9 מרכזי הסיוע שנמצאים ברחבי הארץ. אני מציינת נתונים ממש ממש טכניים כדי שנוכל לעבור הלאה. אחת מכל 3 נשים עוברת פגיעה מינית במהלך חייה, אחד מתוך 6 ילדים. עד גיל 12 בנים ובנות נפגעים בשיעור זה, ולמרכזי הסיוע מגיעים כ-50,000 פניות בסך הכל בשנה. אז אני רוצה לחזור אחורה, חודש מרץ 2020. אנחנו מתחילים להבין שיש פה משהו שעוד לא היה קודם, יש פה מגפה. אנחנו צריכים להתנהל בתוך המגפה הזאת. אני אישית ביטלתי נסיעה לחול. שהייתה מאוד מצערת, אבל לאט לאט אנחנו מבינים שהדבר הזה פה והוא נשאר, זה לא איזה נגיף שהגיע ויפסח עלינו הפעם, אלא הוא יהיה פה, ומתחילות להיות הנחיות. אני חייבת להגיד שהחלטתי שאני אתרענן בטיימליין של הקורונה בעבר, וגליתי שאני לא זוכרת מתי היה הסגר הראשון, אז אחרי שלמדתי את זה נזכרתי שהוא התחיל באמצע אפריל, והוא כלל את ערב פסח. אני שמחה, טלי, שאת מהנהנת, כי אני לא זכרתי את זה בכלל. כן, אז... אז אני גיליתי שאני לא ממש זוכרת את התקופות. בערך לפני שנה, בתום תקופת מה שאנחנו קוראות לו הגל הראשון, פניתי לדוקטור קרן גואטה והצעתי לה שנעשה מחקר על מה קרה לנפגעים ונפגעות בעצם בתקופת הקורונה. ההתפרצות של המגפה השפיעה על כולנו, על כל אחד באופן אחר, ובעצם מה שרצינו לבחון זה איך זה השפיע על עולם התוכן של פגיעות מיניות, באמצעות שני צירים. הציר הראשון זה נפגעים ונפגעות, והציר השני זה עבודת מרכזי הסיוע לנפגעי ונפגעות תקיפה מינית. זה כמובן מתכתב ומתקשר איכשהו. אז הוא נערך בחודשים מאי ויוני 2020, והוא בחן אותם, זה כבר אמרתי. מקורות המידע שלנו היו 10 רעיונות שהתקיימו עם מנהלים ומנהלות ורכזות במרכזי הסיוע השונים, 3 רעיונות שנערכו עם נפגעות שביקשו להתראיין. בעצם הפצנו שאלון שענו עליו נפגעים ונפגעות, ושלוש נפגעות ביקשו לנהל שיחה
ולא לענות לשאלון. והחלק הכמותי זה ניתוח סטטיסטי של הפניות למרכזי הסיוע בחודשים שקראנו להם, שהגדרנו אותם כגל הראשון, בהשוואה לאותם חודשים בשנה שלפני זה. אז כמו שאתם רואים, בעצם מה שקרה בחודש מרץ 20, עם התפרצות המגפה, זה שלא הייתה עלייה בפניות, אפילו הייתה איזושהי ירידה קלה, שהוסברה אחרי זה בצורך להיערך למצב חדש. בעצם הייתה פה מציאות חדשה שהיה צריך להתרגל עליה, וכל התוכן של פגיעות מיניות והעיסוק בפגיעה מינית נדחק הצידה אל מול הצורך ההישרדותי הבסיסי של לשמור על הבריאות שלי, לראות איך אני מתנהלת עם הדבר הזה שהגיע עכשיו. כשלאט לאט ככל שחולפים החודשים ועובר הזמן, יש יותר ויותר פניות שמגיעות לשיא שלהן בחודש יוני 2020, יש 43% יותר פניות מבשנה שלפני זה, שזה הרבה מאוד עבודה ועומס מבחינת מרכזי הסיוע. כששאלנו נפגעים ונפגעות, זה קטע, כי אני כאילו אמורה לקרוא מפה, אבל העיניים שלי כבר לא... כששאלנו נפגעים ונפגעות בעצם איך, הם, מה, איך, איך השפיע עליהם התקופה הזאת של הגל הראשון, איך היא השפיעה על החיים שלהם, אני גם לא רואה שם, אז זה משאיר אותי מהזיכרון. אז הם תיארו את זה, ותכף אני אדגים את זה באמצעות אמירות שלהם, הם תיארו תחושה של בדידות, הם תיארו הצפה והידרדרות במצב הרגשי שלהם, תחושה של כליאה, חוסר ודאות ופחד, ביטול של, של עבודות, של שירותים שניתנו להם, הפרעות אכילה וקשיי תפקוד. בעצם חלק גדול מהדברים האלה נבעו מהבידוד, מהסגר, מההנחיות, מהריחוק. כן, יש איזושהי אוכלוסייה שדיברה על הסגר כאיזשהו פסק זמן וקפסולה הגנתית. באותה תקופה היו מסיבות פורים. אז מישהי אמרה, זה לא יצריך, זה חסך ממני את הצורך ללכת למסיבת פורים. גם ככה כל שנה אני סובלת מזה, והנה, פטרו אותי מזה. טלי דיברה על ליל הסדר. הרבה מאוד דברים שהן היו צריכות לעשות לפני זה, בעצם הסגר אפשר להם שלא לעשות אותן. זאת אומרת, אנחנו פירשנו את זה לא כאיזושהי השפעה חיובית של תקופת הקורונה, אלא משהו שאפשר להן לא להתמודד עם התמודדות הרגילות, שלא בהכרח מעיד על שיפור במצב, אלא הסתכלנו על זה באופן הזה. אוקיי, אתגר מבחינת העיניים. הרגשתי כלואה, תקועה. זה החזיר אותי לזמנים שלא הייתה לי אפשרות לברוח ולא הייתה לי שליטה על החיים שלי. זה שקובעים לי פיזית מה יעשה איתי היה ממש קשה. ככה מתארת אחת הנפגעות את ההשלכות של ההגבלות של התנועה בעצם על החיים שלה ואת ההשלכות של הסגר או הבידוד. אחת אחרת אומרת, הבידוד כפה עליי בדידות. ניתוק מכל מה שמסייע לי ביום יום לצלוח את ההתמודדות הלא נגמרת הזאת. חלק גדול מהנפגעות תיארו את ההרגלים שלהם, לשבת בבתי קפה, לצאת להליכות, כל הדברים האלה נמנעו מהם באמת באותה תקופה. התחלתי לאכול הרבה יותר, כי די נלקחו ממני כל שאר מנגנוני ההתמודדות שלי. בעיות השינה גברו, התקפי האכילה גברו, תחושת איבוד השליטה גברה. בעצם היא מסבירה איך היא תיעלה את המנגנונים לדברים שהיא יכלה לשלוט בהם, כמו אוכל, כשבעצם כל השאר נלקח ממנה. והאחרונה מדברת על הפסקת השירותים. נאלצתי להפסיק לחלוטין את הטיפול הפסיכולוגי שאני בו כבר שנה. דווקא בתקופה כל כך מורכבת בשבילי שבה אני זקוקה לטיפול כמו אוויר לנשימה. בעצם מה שקרה דווקא בתקופה שבה נפגעים ונפגעות נזקקו הרבה יותר לטיפול, נסגרו הרבה מאוד מענים טיפולים או עברו לזום. נפגעות, רוב הנפגעות שהשתתפו במחקר הזה לא מצאו את הזום כאיזושהי אופציה באמת משמעותית מבחינה מהותית לטיפול עבורן בתקופה הזאת. אחרי זה שאלנו נפגעים ונפגעות, מה היה גורם, מה יכול היה לסייע או להקל עליהם. אז הם תיארו בעצם את זה, יצאו 4 תמות בהקשר הזה. אחד זה סיוע כלכלי, שני זה פגישות, האפשרות לקיים פגישות פנים אל פנים, התאמות בהנחיית משרד הבריאות, והרחבת הסיוע, אפשרות הסיוע גם בצ'אט. אם הייתי מקבלת איזושהי עזרה כלכלית, זה היה מאוד עוזר. גם כדי שיהיה לי מחשב נורמלי לתקשר עם העולם, וגם כדי שאוכל לנשום, לדעת שיהיה לי מה לאכול בחודש הבא. גם ככה אני על הקצה ועכשיו בלי עבודה ואף אחד לא יודע מה יהיה. בעצם חלק גדול מאוכלוסייה מצאת עצמה בלי עבודה ונדרשה להסתגל איזשהו מרחב מקוון לצורך במחשוב עלה, אז הם תיארו את זה כמשהו שהיה יכול לעזור להם. היה עוזר אם היה ניתן לקיים פגישות פיזיות עם הפסיכולוגית או אישור למפגשים עם חברות טובות, אפילו ממרחק, או איזושהי מסגרת מחוץ לבית שיוצרת שגרת יום. באמת הזום לא נתן את האפקט הזה שהם היו צריכות. הייתי שמחה אם היה איזשהו בן אדם או מישהו להתכתב בצורה אנונימית, רק כדי לפרוק לפעמים את התחושות ולא להגיע למצב שאני פוגעת בעצמי כדי לשחרר. בעצם חלק גדול מהאנשים נמצאו רוב היום עם אנשים אחרים ולא יכלו להתקשר לקווי הסיוע שלנו 1202 וחיפשו איזשהו מענה של צ'אט. יש למרכזי הסיוע אפשרויות סיוע מקוון, אבל באמת היה צורך הרבה יותר ממה שהם יכלו לספק, הם קיימות בשעות מסוימות ובימים מסוימים. הייתי שמחה
טוב, זה כבר קראתי. היכולת לצאת לנשום קצת אוויר בלי לפחד שיתפסו אותי הייתה מאוד חיונית עבורי. כמו שאמרתי, חלק ממנגנוני ההתמודדות הם לצאת החוצה לנשום אוויר, וגם אלה נלקחו. שלא לציין את המסכות שהיו על הפנים שלהם, חלק ביקשו הקלות, ולא לשים את המסכה. המסכה שחזרה איזשהו מחסום, סתימת פיות, משהו שחוסם. כשהלכנו לבדוק עם מרכזי הסיוע מה קרה אצלהם, מצאנו דברים שהתיישבו מאוד יפה עם מה שתיארו הנפגעות. שינויים בעבודת המרכז ובפניות, מדחיקה הצידה, כמו שתיארנו קודם בחלק הכמותי, להצפה כוללת של שיחות במשך כל שעות היום והלילה. פניות אקוטיות וקשות יותר, הנוגעות לצרכים הישרדותיים, בעצם היו פניות שנגעו ממש לביטחון. היו נשים שממש פחדו ולא עליהם איפה להיות. אני חייבת להגיד גם בגלל שהקווים שלנו בעצם היו אחד המענים שנשארו פתוחים במשך כל התקופה, היו הרבה מאוד פניות שלא בהכרח קשורות לפגיעות מיניות, או מה שאנחנו מטפלות ביום-יום, אלא נושאים הרבה יותר רחבים שהטרידו פונות, והיו הרבה פניות שממש נגעו אני מחפשת מקום בטוח, אין לי איפה להיות. מקלטים באותה עת לא כולם היו פתוחים וקיבלו פונות, וטיפלנו גם בדברים האלה. הצפה בפניות שנבעה מחוסר של המענים הטיפולים, כמו שכבר אמרתי, הרבה מאוד התנקז לתוך מרכזי הסיוע. ועלייה תלולה באמצעים המקוונים, כמו שאמרתי, אני כן רוצה להגיד שהיו הרבה מאוד שיחות בלילות. מה שתיארו גם פונות וגם רכזות ועובדות במרכזי הסיוע, זה שסדר היום מתערבב, ואני חושבת שכולנו חווינו את זה ומכירים את זה, לא היה יום, לא היה לילה, ולכן השיחות בלילה היו מאוד שונות ממה שאנחנו רגילות בימים שגרתיים. בגלל השיבוש בסדר היום, אין משמעות לסדר יום ושינה בלילה. היו המון פניות בלילות ביחס ללילות שבשגרה. הכל התנקז לשם, כמו שאמרתי. היו המון שיחות של פונות קבועות שבתקופה הזו נותקו מכל מקור תמיכה שעליהן ופנו לקו, מכיוון שזה מקור התמיכה שאותו הן מכירות. ואחרון זה מקרה הקצה, נותרו ללא טיפול פרטי וללא מרכזים טיפוליים. חלק מהנפגעות מצאו את עצמן במצב רגשי שידרדר, והמענים לא היו אופציה. לא אשפוז, היה רק את המרכז. עכשיו אני הולכת להמלצות, ואני רוצה להזכיר לנו שאנחנו עדיין בתקופת הקורונה, ואני גם חושבת שההמלצות האלה, שהן חלק קטן מההמלצות שהמלצנו לכל מי שאמון על הקורונה, או בכלל אמון על נפגעות, אני חושבת שאפשר לעשות זום אאוט, ולא להתייחס רק לתקופת הקורונה, אלא לכל משבר שמתרחש אלינו, או בכלל לצורך בהסתכלות על האוכלוסייה של נפגעות ונפגעי תקיפה מינית, כאוכלוסייה שיש לה צרכים ייחודיים. וכשאנחנו קובעים איזשהן הגדרות לתקופות כאלה ואחרות, צריכות לשים לב ולחשוב גם על האוכלוסייה הזאת. אז פה יש מקצת ההמלצות שהמלצנו בזמנו, אבל אני חושבת שהרעיון שיש מאחוריהן הוא באמת להתייחס באיזשהו אופן ספציפי ולחשוב על זה. אני בסדר עם הזמנים? בסדר. זהו, סיימתי. הקדמתי את זמני.